גם היום, מתחם מגורים בכזה סדר גודל, דבר כמעט בלתי מצוי, ואם הוא מצוי, הוא מאוד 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 מיוחד. אבל אני לא רק רוצה לדבר איתכם על הגודל. גודל? תסתכלו. מהקיר החיצוני הזה, כאן הוא מתחיל מתחם המגורים, יחידת מגורים אחת. אתם עוברים איתי את כל החללים כאן. יש פה גם כן בורות מים בפנים, כמובן, כי מי שגר בכזה מקום צריך שיספקו לו מים, ואני רוצה להזכיר לכם שחברת מקורות לא מספקת מים עד לבתים באותם הימים. יש פה חללי מגורים גדולים בתוך הסיפור הזה, וזה הולך ומתקדם, הולך וממשיך הלאה. מתחם המגורים הגדול הזה, כל זה מתחם אחד. לא ברור מי משתמש במתחם הזה, אבל אולי יש לנו שתי דרכים להיעזר, לנסות להבין מי נמצא כאן. דבר ראשון, בואו ננסה להבין את המיקום שלו. איפה אנחנו ממוקמים בירושלים? מעלינו, לצד צפון, עם העלייה, יש רק דבר אחד, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב. כמו שדוד המלך בספר תהילים מלמד אותנו, הר ציון, כפי שהוא קורא להר הבית, זה נמצא בירקתיים הצפוניות, זה הגבול הצפוני של ירושלים. שם זה קריית מלך רב, זה ביתו של הקדוש ברוך הוא. זה ביתו של המלך הגדול, זה המקום הכי גבוה בירושלים. זה נמצא מעלינו לצד צפון. אבל אם אנחנו נסתכל למטה לצד דרום, העיר הולכת ויורדת, עיר דוד, ירושלים הקדומה, ירושלים של תקופתו של דוד המלך ושלמה, הולכת ויורדת למטה, כל העיר פרוסה מתחתינו. המתחם האדיר הזה, המתחם המרשים הזה, הוא הבא בתור אחרי קריית מלך רב. יש לנו את בית המקדש, מתחתיו את המתחם הגדול הזה שמשקיף בעצם מעל כל פני העיר ירושלים. זה לא מסתבר שזה ביתו של המלך כאן במקום הזה? אולי כאן זה ארמונו של דוד המלך? כאן במקום הזה דוד המלך קם בחצות הלילה. כל מלכי מזרח ומערב ישנים עוד 3 שעות בתוך אור היום, אבל דוד המלך אין לו זמן. חצות לילה עקום, הוא מתעורר. איך הוא מתעורר? אולי עם הכינור הזה שנמצא בפתח ומנגן, כינור דוד. הוא מכוון לעצמו את הכינור, את מיתרי הלב, שיעירו אותו עם חצות הלילה. חצות הלילה, עם הזמן שהחושך הפסיק להתעבות, ומכאן ואילך אנחנו כבר מתחילים לצפות לאור יום. הלילה עם הדינים הקשים שלו כבר הולך ונעלם, ואנחנו מצפים להערה של היום שיבוא. דוד המלך מסתער קם מהמיטה. הרי דוד המלך עסוק. עם שחר ייכנסו אליו זקני ישראל, ייכנסו אליו חכמי הסנהדרין, התייעצו איתו לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה, זה נכון לעשות ככה, לא נכון לעשות כך. יתרה מזה, יבוא אליו אנשים להידיין, דוד רחום וחנון, עדינו העצני, עדין כתולעת וקשה כעץ, יודע להתייחס לכל בעל דין בקשיחות כשצריך, אבל מצד שני לרחם ולנסות לעזור. דוד המלך צריך לתת את כל כולו למען עם ישראל. מתי תהיה הצמיחה הרוחנית של דוד בעצמו? בחצות לילה הוא קם, הוא מתעורר, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, הוא כותב שירות ותשבחות, והוא לומד תורה עד אור השחר, כאן.